סם המוות של דברי הצדיק. גם כדי להגיע לשכל של סם המוות של הצדיק, גם לזה צריך הגיעות קשות. ואחרי שאתה שותה את סם המוות של הצדיק, כי זה סם המוות, למה סם המוות? כי כל הדיבורים שיש בעולם הם סם המוות, גם שאני אומר עכשיו, גם אם סם המוות, למה? כי מצד האמת הכל אחד, אז מה שאני יכול להגיד זה סם המוות, זה סם החיים, אבל זה אחד. בכל מקרה, כל הדיבורים הם סם המוות, ומה שקורה זה שברגע שאתה נכנס יותר פנימה ויותר פנימה ויותר פנימה ויותר פנימה, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם לתוך השכל של הצדיק, איך אתה נכנס לתוך השכל של הצדיק? על ידי שאתה שואל, מה, למה? מה הסיבה? על ידי שאתה חוקר, על ידי שאתה אתאיסט, על ידי שאתה כופר בצדיק, שאתה אומר, למה שאני אמין לו? לא רוצה להאמין לו. אני רוצה להבין את זה בשכל, אני רוצה שזה יהיה שלי. כי רבי נתן לדוגמה לא היה חכם גדול. למה הוא לא היה חכם גדול? כי הוא האמין לרבי נחמן. לכן רבי נחמן אמר לו, זה לא שלך הדיבורים האלה, אני רוצה שהם יהיו שלך. אתה צריך שזה יהיה שלך, שזה יהיה מתוך השכל שלך, אתה צריך שיהיה השתבות, השתבות של השכל שלך איתי, זה נקרא שזה יהיה שלך. וברגע שאדם חוקר וחוקר וחוקר עם השכל שלו את הדברים של רבי נחמן, עד שהוא מגיע להשתבות השכל, שזה נקרא אילו עדתים ועיתים, אז ורק אז הוא זוכה לסם החיים. עכשיו, הרגע בדרך מה קורה? קודם כל, האדם מבין את סם המוות. אחר כך האדם גם מבין את סם המוות, אחר כך האדם גם מבין את סם המוות. אלא מה? שלאט, לאט, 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 הוא יותר מתקרב לסם החיים, ובדרך איפה הוא עובר? בהיכלי התמורות. ורבי נחמן אומר שגם כדי להגיע להיכלי התמורות, גם לשם אתה צריך עבודות ויגיעות קשות. גם כדי להבין את היכלי התמורות של הצדיק, שזה כאילו נראה, מה זה היכלי התמורות? היכלי התמורות הכוונה שכל שנראה גדול, זה נקרא היכלי התמורות. למה היכלי התמורות? מה הכוונה תמורות? תמורות הכוונה להמיר. האדם ממיר את החיים במוות, הוא בטעות מחובר לסם המוות, והוא חושב שזה סם החיים. למה? כי רבי נחמן אומר, יש כאלה שעשו יגיעות וצומות ותעניות, כמו הרבה ברסלבים, שאומרים, אנחנו מתבודדים, תראה איזה צדיק הוא, לומד גמרא, הוא זה או זה, ואומרים, אם הוא מבין ככה את רבי נחמן, אז כנראה שזה הפירוש. אבל רבי נחמן אומר, גם כל היגיעות והעבודות הקשות שלך, אתה עדיין נמצא בהיכלי התמורות, ואסור לך לחשוב שהגעת להשגה אמיתית. אסור לך לחשוב שהגעת להשגה אמיתית. אתה עדיין נמצא בהיכלי התמורות. ואחרי שאתה, כי גם כדי להגיע להיכלי התמורות, גם לכך צריך עבודות ויגיעות קשות. גם כדי להגיע להיכלי התמורות, שזה השגות מאוד גדולות, גם עליהן צריך עבודות ויגיעות קשות. ואחרי שהגעת להיכלי התמורות, אם אתה ממשיך וממשיך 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 וממשיך, אז ורק אז, בסוף, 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 אתה מגיע לתכלית הידיעה שלא נדע, אילו ידעתי ואיתי, ואתה הופך להיות רבי נחמן עצמו, אתה הופך להיות אלוהים עצמו, השכל שלך מתאחד עם השכל של אלוהים, אתה עצמך נכלל בין סופי, אז ורק אז אתה זוכה לסם החיים. ולכן כל הברסלבים בעולם, מכל הסוגים, מכל המינים, כמו כולם בעולם, כן, הם אתאיסטים, לא קשורים לרבי נחמן, כופרים באלוהים, וכו' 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 וכו'. וגם אני עכשיו כופר באלוהים. למה אני עכשיו כופר באלוהים? כי אלוהים פירושו אחדות, ובאחדות אין שום דיבור, והנה אני מדבר, אז אני כופר באלוהים. כי אם עכשיו הייתי מחובר לשכל של האחדות, לא הייתי מדבר. זה הכל, ממש יותר פשוט ממה שזה נדמה. ולכן היו שני רבי נחמנים, היה את הרבי נחמן הפנימי, והיה גם את הרבי נחמן החיצוני, ולכן גם הקבצן העיוור, וכמובן שהדברים האלה נמצאים בתוך כל אחד, כי כל אחד צריך להגיע לבחינה הפנימית. וגם רבי נחמן העיוור, גם הוא בסיפור, הוא לא היה עיוור. כי אם הוא היה עיוור, איך אתה מספר סיפור? איך אתה בכלל יודע לספר סיפור? איך אתה בכלל יודע את המילים? הרי אתה נמצא מעל הזמן, איך בכלל אתה מספר סיפור? וצריך להתבונן בעניין, לדעת שיש, וגם דרך אגב, גם אלוהים, יש שני אלוהים. תמיד אני תמיד אומר לשני אלוהים, אומרים, מה זאת אומרת שני אלוהים? יש אלוהים אחד, הנושא הוא די פשוט. יש את אלוהים העיוור, ויש את אלוהים הלא עיוור, מה הכוונה? יש שני אלוהים. יש את אלוהים שהוא מדבר איתך, והוא נתן לך את התורה, והוא עושה פעולות, והוא ברא את הזמן, והוא ברא את המקום, והוא רוצה רצונות, וכו' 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 וכו'. שאליו כמובן מקורבים הדתיים, החילונים, כל אחד לפי דרגתו, לפי עניינו, אבל יש עוד אלוהים נוסף,
שהוא הפנימי של האלוהים, שהוא מעל הזמן, שהוא מעל המקום, שאצלו כל זמן העולם אינו עולה כרף עין, שמבחינתו אין זמן, אין מקום, אין הבדל בין לפני לאחרי, כמו שרבי נחמן הסביר על החמישה דברים שנבדל מדעו ומדענו, שמצד האמת הפנימית של אלוהים האמיתי, מצידו בכלל אין זמן, אין מקום, אין שום בחירה, אין שום אישות, אין מלבדו, כלל כלל לא, ואפילו זה עצמו מה שאני אומר עכשיו, זה גם נקרא צמצום, ולכן אני תמיד אומר, יש עוד אלוהים פנימי. כי רבי נחמן אמר, עכשיו, קחו טיפ, כל פעם שרבי נחמן מדבר על הצדיק, הוא בעצם מדבר על אלוהים בצורה כזו או אחרת, כי כל מה שנכון לגבי הצדיק, נכון לגבי אלוהים. רבי נחמן אמר, הם מקורבים אליי מצד הגוף, אבל מצד הנשמה אין להם שום קשר אליי. זה נכון גם לגבי אלוהים. כל הדתיים מקורבים לאלוהים רק מצד הגוף. אז לא מצד הגוף, מצד העולם. איך הם יודעים שיש אלוהים? כי עליהם מתן תורה. הם חושבים שהם מתן תורה. איך הם יודעים שיש אלוהים? הם עושים כל מיני מצד הגוף, מצד השכל של העצם. הגוף זה שכל. השכל זה גוף. כי הוא צמצום. ומצד השכל הם מקורבים לאלוהים. אבל רבי נחמן אומר, אבל מצד הנשמה הם לא מקורבים לצדיק בכלל. כי מצד האמת הם בכלל לא קשורים לאלוהים. כי אלוהים האמיתי זה משהו אחר, אחר לגמרי. להיות מחובר לאלוהים, פירושו, לא להיות מחובר לעצמך. זאת אומרת, אם אתה מכיר את אלוהים, אז אתה לא מכיר את אלוהים. אם אתה והוא קיימים בו זמנית, אתה לא מכיר בקיומו של אלוהים. אם בן אדם אומר, אני יודע את אלוהים, אז אתה לא יודע את אלוהים. כי אתה קיים והוא בו זמנית. אתה לא יכול גם להיות קיים וגם שיהיה אלוהים. אלוהים הוא אינסופי. אם הוא אינסופי, אז איך אתה קיים? הרי רק הוא קיים, אז איך אתה קיים? איך אתה אומר, אני יודע אותו, אני ראיתי אותו, איך ראית אותו? תוך כדי שראית אותו, ידעת שאתה רואה אותו. אם ידעת שאתה רואה אותו, כמו נגיד בני ישראל, הורים ראו את אלוהים. זה סימן שהוא לא אלוהים. אם ראית אותו, הוא לא אלוהים. למה? כי אם ראית אותו, ותוך כדי שראית אותו, ידעת שזה הוא, זאת אומרת, שהיית קיים בו זמנית יחד איתו. ואם היית קיים בו זמנית יחד איתו, אז הוא לא היה אלוהים. הוא לא היה אינסופי. אתה יכול להגיד, זה הלבוש שלו, זה הצמצום שלו, אבל גם מכיר שמאחורי, גם היד הזאת, זה גם לבוש של אלוהים. זה לא שונה מכל הלבושים, זה אותו דבר, לבוש ולבוש. גם מלאך המוות הוא גם לבוש של אלוהים, גם השטן הוא גם לבוש של אלוהים. לכן אני תמיד אומר שהם במתן תורה ראו את השטן. למה? כי השטן הוא לבוש של אלוהים. כל מה שישנו זה לבוש של אלוהים, זה השטן, זה הצמצום. אבל אלוהים האמיתי זה משהו אחר לגמרי. יש לנו שתי בחינות, יש לנו את הבחינה הפנימית ויש לנו את הבחינה החיצונית.